peasant, huh? Yeah. He's like a pretty peasant. Why do we do that? What if somebody doesn't have a whole stash of necklaces? זה בני בחורים, פטר רחם לימות. בערכך כסף חמשת שקלים בשקל הקודש 20 גרם. I prefer giving me your firstborn son. Or בית לפלטו, בעד חמש סלעים, אם מחייף מדורייתא. Or would you prefer to redeem him the five סלעים as the Torah requires? חפץ אני לבדות את בני, I want to redeem my son, והדח דמי פדיונו, כדי מחייף נא מדורייתא. Here are the coins that I want to redeem him with. זה חילוף זה, זה מחול על זה, להיכנס זה הבן לחיים טובים, תורה ולעירת שמיים. שמחה אליים, כיף עין לכם מנשה, יברך לך אדוני, וישמרך, יאיר אדוני, פנה בלך, ויפנקה, יישא אדוני, פנה בנך, ויעשה מך שלום. מה זאת אבא? סימן טאב, מה זאת אבא? מה זאת אבא? סימן טאב, סימן טאב, מה זאת אבא? סימן טאב, מה זאת אבא? מה זאת אבא? סימן טאב, יאללה.